יופי. אוקיי, סוטרת הלב. אז בואו נעשה את זה ככה, כמו, לא דיברנו על למה קוראים לזה סוטרת הלב. הלב, אמ, הלב. נכון. נכון, אני חושב זה שכן לא נכתב דיברנו, למה, אבל אבל אפשר לה לשער. כן, למה? לא, אני אומרת סתם אני ככה פתאום חשבתי על זה, זה לא יש לי את כל התשובות, כן, בוא. לא, לא, סתם מעצמך, תגידי אבל מה, פתאום מה זה ככה עלה בך. עבר לי איזה הגיג, כן, הגיג כן, בנושא, הגיג. אמרתי, רגע, רגע, הלב של הלב, מה זה אומר? זה מעניין אם זה נקרא ככה גם בטיבטית, סוטרת הלב. כן, הרידאיה, הרידאיה זה לב. הרידאיה לב, סוטרה, כן. אז אני לא יודעת, בקונסטלציה שאנחנו מבינים, לב זה האסנס, זה המהות, הלב. נכון, נכון, בדיוק. חשבתי שתגידי הלב, שזה קרוב מה? ללב או משהו, ולא, זה לא, אתה כבר מכיר בדיוק. אותי, אתה יודע שאני לא יכולה להגיד דברים כאלה. בדיוק, בדיוק. זה השם המלא, במהות? השם, כן, השם האסנס. המלא זה לא סוטרת הלב, זה סוטרת לב החוכמה. אה, זה השם המלא, סוטרת לב החוכמה. אז זה באמת אז המהות, זה המהות. המהות, האסנס, הפנים, הליבה, כן, בדיוק. אז יכול להיות שכן דיברנו על זה באחד המפגשים שאולי לא היית, לא נראה לי שהיית בראשונים, נכון? לא, לא, את איפשהו באמצע. כן, אז בהתחלה, כן, היה נראה לי מפגש שלם, רק הקדמה, ארוכה עם ככה כל מיני מסביבים. אז חלק מהעניין זה שבעצם הפרג'ניה פרמיטה. פרג'נה פרמיטה זה בעצם קובץ מאוד מאוד גדול של כמה סוטרות, שכולם קוראים להם בשם כולל פרג'נה פרמיטה, אבל בתוכם יש עוד סוטרות עם כל מיני שמות. והפרג'נה פרמיטה, יש את הפרג'נה פרמיטה ב-100,000 פסקאות. שזה הגדולה גדולה. יש את היותר קטנה בפרג'נה פרמיטה ב-25,000 פסקאות, קצת יותר מצומצמת, ואז יש את השניים היותר קטנות, שזה סוטרת אמ, אה, סוטרת היהלום, כן? סוטרת היהלום, היא קצת יותר ארוכה, איפה היא? הנה, סוטרת היהלום. זה יותר ארוך מהלב, אבל עדיין לא מאוד גדולה. ויש את סוטרת הלב, שהיא ככה, עמוד. והטענה אומרת, כך שמעתי פעם את יונתן אריסון אומר, שאום או א', זה גם מייצג את פרג'נה פרמיטה, שזה כאילו הכי קטנה. אבל קשה לקרוא לזה סוטרה, אבל זה מייצג. ויש אחד יותר קטנה שזה ככה. יופי. היי, טוב. היי, מה העניינים? הנה אני. מהמם. הגעת בול בזמן. השם השני שלי. יופי. אז יאללה, אז אני אקרא שוב כמו פעמים קודמות את הכל, ואז נגיע לאיפה שעצרנו. דווקא אנחנו בקטע מעניין. אז סוטרת הלב, משנת החוכמה השלמה. כך שמעתי פעם אחת, כך שמעתי, פעם אחת שכן הבודה רב החסד בפסגת הנשרים ברג'גריה, יחד עם עדה גדולה של נזירים ועדה גדולה של בודיסטוות. בזמן זה שרוי היה הבודה, אדון העולמות, בסמאדי, איסוף הרוח המכונה התובנה העמוקה והרחבה.
באותה עת ילך אבלוקיצ'ברה, הבודיסטווה הכל רואה, שהווייתו ערות בפרג'נה פרמיתה, החוכמה השלמה והעמוקה. תוך כך התבונן בחמשת המצרפים, ראה נכוחה שגם הם ריקים מקיום עצמי, וניטר באחת מכל מצוקות הסבל. או אז בהשראתו של הבודה הצמיד שריפוטרה הזקן את כפות ידיו במחווה, ושאל את הבודיסטווה הנעלה אבלוקיצ'ברה, בן המשפחה הטובה, המשתוקק ללכת בדרך הפרג'ניה פרמיתה, החוכמה השלמה והעמוקה, כיצד יוכל ללמוד זאת? מששאל זאת, השיב אבלוקיצ'ברה הנעלה, הבודיסטווה שהווייתו גדולה, לשריפוטרה הנכבד. הו שריפוטרה, כאשר בן למשפחה הטובה הולך בדרך האימון העמוק של החוכמה השלמה, עליו לראות כי טבעם של חמשת המצרפים ריק מקיום עצמי. שריפוטרה, צורה היא ריקות, ריקות היא צורה. צורה אינה שונה מריקות, ריקות אינה שונה מצורה. זה שהינו צורה הוא ריקות, וזה שהינו ריקות הוא צורה. וכך גם לגבי התחושות, התפיסות, הנטיות הקודמות וההכרות. באותו האופן, שריפוטרה, תכונתן של כל התופעות היא ריקות. הן אינן נוצרות ואינן קלות. אינן אחורות ואינן צלולות. אינן מלאות ואינן חסרות. לפיכך, שריפוטרה, בריקות אין צורה, אין תחושות, אין תפיסות, אין נטיות קודמות ואין הכרות. אין עיניים, אין אוזניים, אין אף, אין לשון, אין גוף ואין שכל. אין צבע, אין קול, אין ריח, אין טעם, אין מוחש ואין מושג. אין תחום העין, אין תחום האוזן, אין תחום האף, תחום הלשון, תחום הגוף, ואין תחומי הכרה. אין ידיעה שגויה, ואין הכחדת הידיעה השגויה. וכך לגבי המבנים המנטליים, התודעה, השם והצורה, ששת החושים, המגע, התחושות, הצמאון והתשוקה, ההיאחזות, ההתאבות והלידה. אין הזדקנות ומוות, ואין הכחדת ההזדקנות והמוות. אין סבל, אין מקור לסבל, אין הכחדה של הסבל, ואין דרך להכחדת הסבל. אין ידיעה, אין השגה, ואין אי השגה. אי לכך, שריפוטרה, בזכות אי ההשגה, ומשנסמכו על החוכמה השלמה, מוסרת מכשלת התודעה של הבודיסטוות. משום שלתודעתם אין כל מכשלה, הם אינם מפחדים. הטעות ותקוות השווא מהם והלאה, והם מגשימים לחלוטין את הנירוונה. כל הבודות שבשלושת הזמנים ובשלושת העולמות, שנסמכים על החוכמה השלמה והולכים בדרכה, נאורים במלואם להערה המושלמת שאין נעלה ממנה. לכן, המנטרה של שלמות החוכמה היא המנטרה של הידיעה הגדולה והבהירה, המנטרה שאין נעלה ממנה. המנטרה שמשתווה רק למה שלא ניתן להשוותו. המנטרה שפותרת במלואו את כל הסבל. משום שאין בשקר, היא ידועה כאמיתית. לכן המנטרה של החוכמה השלמה נאמרת כך: אום גתה גתה פרה גתה פרה סם גתה בודהי סווה. כך שריפוטרה צריך הבודיסטווה לומר בשעה שהוא מתאמן בחוכמה השלמה והעמוקה. אז
קם הנעלה מן הסמאדי העמוק ואמר בשבחו של הבודיסטווה אבלוקצ'יברה. נאה דרשת בן המשפחה. אכן זה כך, אכן זה כך. כך יש לומר. כך יש להתאמן בחוכמה השלמה. ברגע זה הצטרפו גם הטטגטות בשמחה ובהערכה, משאמר אדון העולמות את דברו, נמלאו שמחה שריפוטרה הזקן, ואבלוקיצ'ברה, הבודיסטווה, הנעלה והאצילי, וכל הסובבים. האלים, בני האדם, האסורות והגנדהרות, נמלאו שמחה והערצה לנוכח דבריו של הבודה. אמן. באמת שלרגע זה הרגיש לי בית כנסת כזה. יש תפילה. כן. אכן כן. אכן כן. הרי גתה, מה זה בית גתה היה כנסת? כזה יידישי. תתה, תתה. גתה, גתה. גתה גתה זה ללכת מעבר, להגיע להערה. נכון. כן, תראו, יש... קודם כל תראו, בכל נקרא לזה המסורות, לא נקרא לזה דתות, כי זה אפילו יותר רחב, מסורות. בכל המסורות העתיקות, תרבותיות, יש אלמנט של טקסיות. יש טקסטים שחוזרים עליהם שוב ושוב ושוב ושוב. הרי אדם דתי שבא לבית כנסת ומתפלל בבוקר את התפילה, הוא לא מחפש לראות מה העלילה, נכון? זה לא ספר לקרוא, בוא נראה מי רצח אותו בסוף. זה אותו טקסט שמדקלמים אותו. ברוב המקרים, היום אולי אני פחות, אבל אני גדלתי בבית דתי, למדתי בבתי ספר דתיים, כל בוקר בבית ספר התחלנו עם תפילה. אתם יכולים לתאר לעצמכם שבן אדם שמתפלל כל יום, במשך שנים, הוא לא ממש צריך את הספר. רוב התפילה היא כבר בעל פה. כל הסוטרות האלה שנזירים יושבים ומדקלמים אותם שוב ושוב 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 ושוב, במיוחד סוטרת הלב אגב, כן? שהיא מאוד, זה לא בדיוק תפילה, היא מנטרית נקרא לזה יותר מתפילה. כי אם תחשבו על זה גם כן, אפילו התפילות היהודיות, הרי תפילה זה לא הטקסט. במידה מסוימת. הוא כן. חוזר, אני מודה על זה, אני מודה על זה, תודה אז שקמתי. אני אפילו אני מחדד, אני אומר, התפילה זה לא הטקסט, הטקסט הוא מנטרה. התפילה זה הרגש שלך בלב, זה התפילה, נכון? כאילו כן. הכוונה שלך היא התפילה. הכוונה שבתפילה. בדיוק, הכוונה היא התפילה. הטקסט הוא מנטרה, מנטרה זה משהו שאתה מדקלם אותו חוזר. ומשנן אותו, ועצם החזרתיות הזאת, היא עושה לך איזושהי אנרגיה, מכניסה אותך לאיזושהי אנרגיה, ואתם מכירים את זה, בטח מתפללים. ומחלחל, אתה חוזר וחוזר, ומחלחל ומחלחל ומחלחל. לגמרי. עכשיו נגיד אנחנו פה בכל פעם שאנחנו נפגשים, אמנם זה לא כל יום וכולי, זה פעם בשבוע, אבל אנחנו קוראים את הכל. הרי קראנו את זה פעם אחת, למה צריך לקרוא את הכל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? אפילו גיא ככה אחרי הפעם הראשונה אמר לא הבנתי כלום, פעם שנייה אתה אומר אוקיי, משהו חלחל, פעם שלישית בואנה הכל ברור. לא הכל. רק אל תבקש ממני להסביר. רק אל תבקש ממני להסביר. כן. כן. משהו חלחל. אבל יש משהו בחזרתיות הזאת, נכון? כן. שפתאום אתה יותר מיודד עם המילים, עם הרצף שלהם, עם השתלשלות אפילו העניין. מנגינה, לא, אפילו מנגינה, כמו בתפילה, יש לזה מנגינה. בדיוק, בדיוק. יש איזושהי אנרגיה שעולה, כי פעם ראשונה אנחנו רק נפגשים, פעם ראשונה עם המילים, אז המוח הוא עוד מנסה לאבד מילים, כן? כאילו להגיד, רגע, המילה הזאת, מה הוא רצה להגיד, אבל אחרי פעם, פעמיים, שלוש, כשאנחנו מכירים את זה, אז כבר כל הסיפור ידוע, פחות או יותר המילים ידועות, ועכשיו מתחילים להתעמק בדיוק בדברים האלה, במנגינה,
ברצף, באנרגיה של הקריאה. יורדים לסוף דעתי מה אני אומר? זה, מהמם. שמה זה גם, הופך להיות, וגם כן, מה? גם קצת כמו שיר באמת, אתה שומע שיר פעם ראשונה, על מה השיר, מה הפזמון, מה החזרתיות, ואז אתה פשוט שר בסוף, נכנס לך בדיוק. הסיסטם. באיזשהו שלב אתה פשוט עם האנרגיה ופחות עם המחפש את המשמעויות של המילים. אז כן. אז זו הסיבה שאני קורא את זה שוב ושוב, כי חלק מהעניין זה גם להתחבר למשהו שהוא מעבר למילים, שאנחנו עושים את זה גם בצד השני, שזה על לשבת בשקט, אחרי הדיבורים הרבים והמכה, אבל מלכתחילה, פשוט לשבת, להקשיב, לזרום עם המנגינה הזאת. זה חלק מהסוטרה, לא פחות מלהבין אותה מילולית. יופי. זה נכון אגב לכל סוטרה, אבל זאת במיוחד. אפשר להציע משהו? תמיד. כן. כן, תמיד. לקחת רגע דווקא את ההתחלה, הצורה היא ריקות והריקות היא צורה, רק את זה לקחת. מהמם. ולנסות כן, רגע להסתכל על זה, מה נאמר פה בעצם? כן, פה. הצורה, צורה היא ריקות, ריקות היא צורה. כלומר, הצורה, אנחנו רואים דברים בצורות, נכון? דברים מופיעים לנו בצורות. אז הנאמר זה ריק, כן, אבל הריקות עצמה היא גם צורה. זאת אומרת, גם כשאנחנו מתייחסים לריקות, היא ריקה, היא צורה. היא צורה, בדיוק. הופך אותה להיות ריקה. היא עצם, כי זה הגדרה, מה זה הריקות? את רוצה להגיד או שואלת? לא, ברור כן, שאני יודעת מה זה כן. ריקות, אבל אני אוקיי. אומרת, המילה ריקות, תשלימי. כן, לא, המילה ריקות זאת מילה, כן, emptiness או שונייתה בסנסקריט. כן, כן. אז מה נאמר, ככה אני מנסה, מה שאני עושה עכשיו, זה, אני מנסה לדבר על זה, כן? אז אני בדיוק. אומרת, שאפילו כשאנחנו מתבטאים, זה סוטרה שעוסקת בריקות, שבעצם הכל ריק מצד עצמו. לא כן. שאין כלום, כן, חלילה, לא ניהיליזם, לא ליפול חלילה לאיזו מחשבה, אין שום דבר, כי הכל ישנו, הכל מתפקד. רק זה ריק מקיום עצמי. זה ריק מהאופן שבו אנחנו חושבים שהוא קיים. בדיוק. וואו, זה אוקיי, בדיוק הגדרה מצוינת. המילה, הצורה היא ריקות, הסוטרה באה ואומרת כל מה שאתם רואים זה ריק, אבל גם הריקות, שאני אומרת ריקות, יפה תזרמי איתי, נו. אני מנסה לחשוב באמת, זה שהוא אומר שהצורה היא ריקות, זה אני עוד איכשהו תופסת, אבל למה הריקות היא צורה בעצם? כי זה מושג. האמת בדיוק. עלה לי איזה אימג' מה זאת בראש. אומרת? המילה ריקות, זה כמו שאת אומרת שמש. מה זה ריקות? תראי, ריקות זה משהו שאנחנו לא יכולים לתפוס אותו. במושגים, ב, ב, בקובץ מילים שיש לנו בראש, בעולם הזה, אנחנו לא יכולים לתמלל, לדבר את העניין של הריקות, כי זה משהו שאנחנו לא חווינו עדיין. זה להגיע להערה, זה לחוות את הריקות, אבל אנחנו עדיין לא שם. אז איך אני יכולה, אז אני המצאתי לזה מילה, אבל המילה הזאת כן. היא צורה, והצורה היא היא ריקה. עוד מושג. זה ממש מעגל, בדיוק, כן. זה בדיוק מה שעולה לי לראש. לי עולה הריקות, לראש דף ריק עם עיגול. אני באה ואני ואז רואה, הסוטרה באה, ואז רגע, אומרים לך, תני לי רגע. אוקיי, העיגול הזה הוא לא, הוא ריק, אבל יש לזה גבול. אבל אומרים, הדף הסוטרה הזה אומר, זה כאילו ריק, את מבינה? כאילו אין לזה גבול. האימג' הזה מופיע לי מאוד מוחשי כאילו לראש, והוא די מסביר שזה אותו דבר בעצם. את שמת עיגול על דף ריק שהוא ריק,
אבל את הגדרת פתאום עיגול, אבל הבפנים והבחוץ הוא אותו דבר, כי את הגדרת את הדף, את הגדרת את העיגול. אז בעצם זה אותו דבר, ואחד משלים את השני כזה, גם הריקות וגם הצורה. ואז הוא אומר לך, לא זה קיים ולא זה קיים. כמו שאני ככה, נכון, כי אקטואליות של המושג הזה. העניין הוא שאנחנו מדברים על ריקות, לומדים על ריקות, כדי להבין, כדי שאנחנו נוכל להתקדם. אבל מתי מבינים מה זה ריקות, או חווים ריקות? כשמגיעים להערה, כי מה? עד אז אנחנו רק פקה פקה מדברים על זה, זהו. אז זה מה שזה, ככה אני מבינה, שבעצם הסוטרה באה ואומרת על ההתחלה, מה שנקרא על הפנים, בום. היא אומרת, תקשיבו, צורה, כל הצורות שיש לך בעולם, זה ריק, הן ריקות. אבל הריקות עצמה, שזה מושג, כשאנחנו מתייחסים אליו, אנחנו לומדים עליו, נכון? על הריקות, עליה. זה גם ריק. היא צורה. זאת אומרת, יש פה ממש מעגל. הצורה היא ריקות, אבל הריקות היא צורה. אז גם היא ריקה. כן. במילים אחרות אפשר לומר שמה שהוא מנסה להעביר כאן זה שכל עוד אנחנו כבני אדם השומעים נרצה לתפוס את העולם דרך הכלים צורות. שיש לנו, שזה התודעה הדואלית שלנו, שמנסה לתפוס את העולם דרך הבנות מילוליות ניסוחיות, דרך אז צורות. אנחנו כבולים. גם אם אפילו נשלה את עצמנו שאנחנו מדברים או מבינים איזושהי רמה מסוימת שאנחנו אומרים, רגע, רגע, נכון, יש צורות, אבל הצורות הן ריקות מקיום עצמי, ולאט לאט מקבלים תחושה שאנחנו מדברים על הריקות, אז הוא אומר, בעצם אתה עדיין נמצא בתוך מעגל הצורות. לא הגדרת ברחת צורה מהם. לריקות. נכון. למה כל כך קשה לנו להגיע להערה? כי אם היינו מצליחים לחוות את הנושא של הריקות, אז כולנו כבר היינו, מה שנקרא, משנים את דרכנו, כן? אבל זה רק נמצא בלימוד ורק נמצא בשפה, בדיבור. אף כן. אחד, זאת אומרת, עם זאת, עמך לא, האנשים הרגילים עדיין לא הגיעו להערה. אז עם זאת, אני ממליץ ממש לשים לב לרעיון הבא, כי את עושה הפרדה וחוזרת ועושה. פעם אחת לא התייחסתי, אבל כשאת חוזרת על זה בפעם החמישית, אז צריך לשים כוכבית. את נו, מפרידה בין המוארים לבין האנשים הרגילים, בין אנחנו לבין לאן שנגיע, בין אנחנו לא מוארים וכן מוארים. אלא שזה לא מה שאומרות הסוטרות, בטח לא הסוטרות המעייניות. אנחנו כולנו מוארים. המוארים. אבל אנחנו עם מסכים, יש עלינו מסכים, לא? אז נשאלת השאלה, אם את מוארת, אבל יש מסכים, נניח אני אומר, את נמצאת בתוך חדר סגור ואטום, אוקיי? עכשיו, את לא רואה את מה שקורה בחוץ, אבל את כבן אדם, את קיימת בתוך זה. מה הבעיה עם זה? זאת אומרת, את בפנים מוארת, אבל יש מסכים. אוקיי, אבל את מוארת. עכשיו, את אומרת, אבל לא, מה שאת צריכה להגיד אולי, אוקיי, בודה אמר, אז אני מסכימה, ואני שואל את עצמי, אז למה אני לא מרגישה ככה? זה שונה מלהגיד אני לא מוארת. מבינה את אוקיי. ההבדל? כן, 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 אוקיי. אז אני... את יכולה להגיד אני מקובל עליי, סומכת, סומכת. אמר נכון, סומכת. נכון, לא, המעיינה אומרת שהבודה נמצא בתוכנו. אנחנו אבל, בודה, אבל אנחנו, כי הכל בודה. אבל יש עדיין מסכים של הקרמה, אנחנו בתוך הגלגל, נכון? יש מסכי קרמה, הקרמה כל הזמן עוצרת אותנו מלחוות את ההערה, ואנחנו זורעים קרמה חדשה מכל רגע ורגע, נכון. ונשארים בגלגל הסבל. כל מחשבה, דיבור ומעשה שאני עושה, שהם
אז לא נשאלת ממקום של השאלה, חוכמה, כשהם לא ממקום של חוכמה והבנת הריקוד, אני בונה קרמה חדשה שמשאירה אותי בגלגל הסבל. נכון, אפשר לעצור את אז זה? מה? אפשר לעצור את זה? בוודאי שאפשר לעצור את זה. אפשר להתקדם במסע, כולנו במסע. אז כשאנחנו זכינו, הקרמה הבשילה לנו לקבל לימוד, יש הרבה אנשים שלא לומדים, נכון? תצא החוצה לרחוב, אנשים לא לומדים נכון. בודהיזם או על ריקוד. אז אני אומרת, הבשילה לנו הקרמה להיחשף לתכנים כאלה רוחניים וזה. אז אנחנו עושים דרך. כמה זמן ייקח? לא יודעת. אז עכשיו זה גם שאלה, במה אנחנו, אני רוצה להגיד במה אנחנו מאמינים, אבל בוא נגיד על מה אנחנו סומכים. כי יש גם בעולם הזה של הבודהיזם, ובמיוחד עוד פעם אני בדגש על המעיינה, שתי תפיסות. התפיסה של הערה הדרגתית והערה מיידית. מכירים את התפיסות? אולי את מכירה או יפה. יש שתי תפיסות כאלה. אגב, יש פה ספר מעניין, בואו נראה הוא פה. כדאי מאוד לקרוא אותו, מקסים. בואו נראה. וואלה, יש. כן. למרות שאתה לא בספרייה. לא, זה הספר גם הזה. עליי לא, דברים. יש היום הוא פה ערימה ארעי של ויש לו ספרים, אני ספרים. לא יודע. כן, ערימה איזה? של ספרים יש פה. קוראים לזה The Edge of Certainty, קצה הוודאות. כתב את זה פיטר פנר, שהוא בעצם המורה סבא שלי, כי הוא המורה של יונתן אריסון. פיטר פנר. כן. הוא היה נזיר, הוא אמנם אוסטרלי, אבל הוא היה במשך 9 שנים נזיר בודהיסטי, טיבטי, כן, במסורת הטיבטית. ואחר כך הוא יצא, הוא עושה כל מיני סדנאות, קורסים, אחלה דברים יש לו. יש לי עוד ספר גדול שהוא לא פה בספרייה הקטנה, הוא בספרייה הגדולה. Radiant Mind, אבל זה ספר מצוין, כי הוא בדיוק הספר הזה מדבר על שתי האסכולות האלה, וגם ממפה את כל הזרמים, או הרבה זרמים, לא את כל, את הרבה זרמים בבודהיזם, בין אלה שרואים את ההערה כהדרגתית, לבין אלה שרואים את ההערה כמיידית. מיידית זה אומר שבכל רגע נתון, אם ייפול אסימון, בום, אתה מואר. זאת אומרת, זה קצת כמו להגיד, לא יודע, העיניים עצומות, אני עם עיניים עצומות, אני לא רואה כלום, לא רואה כלום, ועכשיו אני מדמיין שצריך לקחת שנים, ולאט לאט לאט העסק יתבהר ויתבהר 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 עד שיום אחד הוא יהיה צלול. כאילו נדמה לי כאילו החשיכה הזאת, שאני חווה עכשיו ככה, היא משהו כזה שצריך להתפוגג בתהליך ארוך. לעומת זאת, מישהו בא ואומר, חביבי, יש לך טעות פטאלית, אתה רק תפתח את העיניים ואתה רואה בהיר, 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 זה בשנייה אחת, רק לפתוח את העיניים. זה ככה אולי ההבדל בין אלה שרואים הערה הדרגתית להערה מיידית. כן, גם בגישה הזאת אגב, הגישה השנייה שזה מיידי, אז הרבה פעמים הם מייחסים את רגע המוות לזה. הם אומרים שברגע המוות, אם עשית עבודה, ואז זה קצת כן, לוקח את זה להדרגתי. נכון, אז נפתח הזרע הזה בלב, שהוא בדרך כלל סגור, נכון. ובגלל זה אומרים שהרבה פעמים אנשים עושים ברגע המוות, Mm, כי אז נפתח הלב, ואז כאילו יש להם את ההערה הזאת. כן. אז ב... זה כאילו בבת אחת, הרבה פעמים אומרים. נכון. ב... זה אחת ב... הדוגמאות. בזן, אז מדברים למשל על מה שקוראים לו סטורי. סטורי זה בעצם הערה מיידית כזאת של משהו קרה. יש את סוטרת הפרח, שהוא בודה מגיש למישהו פרח, ואז הוא הגיע להערה, זאת אומרת, כל מיני אמירות כאלה. אז חלק מתרגמים את זה בתור, ברור, נו, הוא עשה את כל הדרך, ובדיוק זה היה הרגע שבו רק היה צריך עוד את הפרח. חלק אחר אומר, לא, הוא היה רגיל, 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 ומשהו באותו מעמד
הפיל איזה אסימון, כמו שאלן ווטס אומר, התחתית נפלה וכל המים נשפכו במכה. אומרים אז את זה גם פה, בסוטרה הזאת, הנה, שאיך שהבודה נכון, דיבר, כולם שם הגיעו פה. להערה, כי היו להם פחות איפה? מסכים. פה, זה בסוטרה הזאת. למטה? אני לא יודעת אם זה למטה או לא, למעלה, אבל לא. אני יודעת שזה מיוחס לקהל הזה שהיה שם, שכשהוא התחיל לדבר על ריקות, הייתה את החוויה הזאת, הם חוו, בקיצור, הם לא רק הבינו בראש, הם חוו את כל הנושא של ריקות, ובן רגע הם הגיעו להערה, הם חוו את זה אוטומטית אז בנוכחות זה שלו. לא, אלא אם כן את רואה משהו שאני מפספס, אבל פה אין את פירוש של זה, הפסקה כאן, האחרונה. לא, בפסקה האחרונה יש את, איפה זה כאן? ברגע מי זה. שאמר אדון אלוהים לדברו, נמלאו שמחה. נמלאו שמחה, הם לא, לא הערה, אבל יש הרבה פעמים שבאמת נאמר וכולם הגיעו להערה, יש פה את, זה לא פה, זה אצל וימה לקירתי, זה נמצא בחוץ כרגע, יש כאלה, אבל מושל, מה ש... מושאל מושל. לספרייה בסלון, כן. יש פה ספרים מפוזרים בכל הבית. איפה שאני עוצר, בהישג יד ספר. יש ספר. כן. אבל פה יש את הרמז לדבר הזה, תוך כך התבונן בחמשת המצרפים, ראה נכוחה שגם הם ריקים מקיום עצמי, וניטר באחת מכל מצוקות הסבל. בדיוק, זאת הנקודה. ניטר באחת. זאת נכון, אומרת, בבום. זהו, כן. לא בהדרגתיות. נכון. אומרים, עכשיו, משייכים לזה שזה מה שקרה פעם בנוכחות הבודה, שממש ברגע שהוא רק היה נוכח, כי הוא היה בסמאדי בעצם, כתוב כאן הוא היה נכון. בעצם במדיטציה, אבל הם קיבלו את התובנה הזאת בדרך מדיטטיבית ממנו, כן, ובאחת זה קרה להם, הם עברו מעבר לסבל. הם כן. תפסו ריקות ישירות, בקיצור. הייתה להם חוויה של ריקות ישירות, בחוויה, לא בהבנה, בחוויה, חוו את זה. זה כמו שמישהו מבין, רואה הנה זה אבטיח, אדום, ירוק, ומישהו שתואם את האבטיח ומרגיש את הטעם. בדיוק. אז אני ממליץ, כחלק מתרגול, המלצה חמה מאוד, זה בהקשרים האלה, אז יש לנו שתי אפשרויות. להסתכל על עצמנו כאילו שהאופן שבו אנחנו חווים את החיים שלנו, כבני אדם שיש להם עדיין לא מוארים, ועכשיו אנחנו ככה וככה, וצריך לעבור דרך, ויש עוד מה ללמוד, ויש לנו הרבה קשיים בחיים, לראות את עצמנו ככאלה, זאת אומרת, זו האמת, ומפה יש דרך עד שנגיע להיות מוארים, שזה נראה כאילו, וואו, נצח, נצח, נצח. כי למה נצח? כי אני אומר, רגע, שנייה, יש כל מיני נזירים, חבל על הזמן, עושים דרך ומשקיעים בעניין הזה פי 2000 ממני, והם לא מוארים. אז מה... אז לי זה לא יקרה בחיים אלה בוודאות, כאילו... אז זו דרך אחת להסתכל. הדרך האחרת היא הדרך מהסוף להתחלה. והיא הדרך של ה-non-duality בעצם, של האי שניות. שהיא אומרת, לא, האמת היא לא כמו שאני חווה את זה, כמו שאני מרגיש עכשיו. זו לא האמת, זו האשליה. זה הכל נאמר פה שזו האשליה. האמת, שאולי אני לא חווה אותה ככה, כי אני חווה את זה דרך האשליה, אבל האמת היא שאני מואר, והכל מואר, והכל ריק מקיום עצמי, והכל הוא נון דואלי. זו האמת. ואם זו האמת, ועדיין מתקיימת איזושהי חוויה של בן אדם עם בעיות, עם אתגרים, עם מצוקות, עם סבל, לזכור שזו האשליה. זו לא האמת, זו אשליה. לא שזה לא קיים, איך אומרים, עם ההרגשה אי אפשר להתווכח.
עם החוויה אי אפשר להתווכח, החוויה קיימת, אבל היא חוויה באופן של אשליה. האמת היא שאני מואר. זו האמת. את התפיסה הזאת כדאי, איך נקרא לזה? לבסס. כי קל לנו מהר מאוד כל הזמן לחזור לנקודה הזאת של לא, אני מה שאני מרגיש. אם אני מרגיש לא מואר, אז אני כנראה לא מואר. התפיסה הזאת מעכבת את השחרור. זה קצת כמו, אני לא יודע אם אתם מכירים את התופעה הזאת, שזה הרבה קורה במזרח. לוקחים פילים, שהם קטנים, קושרים אותם לעץ עם חבל. כשהוא קטן, הוא לא יכול להשתחרר הוא מנסה, אבל הוא לא יכול להשתחרר מהחבל. חבל חזק. אבל לאט לאט הוא גדל, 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 ובתור פיל גדול, לא הוא יודע שהוא לא יכול יכול לתלוש את להשתחרר. החבל ואת העץ ביחד. אבל הוא לא מנסה כבר יותר. הוא די ברור לו שהוא לא יכול, הוא ניסה הרבה פעמים, כשהוא היה קטן, והוא הגיע להבנה שהוא לא יכול לקרוא את החבל, והוא הפסיק, וזהו. והוא עכשיו, מה שכובל אותו, זה ההבנה שהוא לא יכול לחתוך את החבל, לא החבל. וזה קצת מה שקורה לנו כשאנחנו משרישים את ההבנה הזאת שאנחנו בני אדם. עכשיו זה נכון, כי באמת גדלנו בתור תינוקות וילדים לתוך העולם הזה האשלייתי, אבל כשהיינו קטנים אף אחד לא סיפר לנו שאנחנו לא. ההפך, סיפרו לנו שאנחנו כן, שאנחנו אנשים, שיש דרך לעשות, שיש קושי, שצריך להתמודד. ולא פעם, כשהתחלנו ללמוד אפילו את התורות האלה ואת הבודהיזם, אז לימדו אותנו שצריך לעשות הרבה מדיטציה ולקרוא הרבה סוטרות, וזה לוקח שנים, והרוב לא מגיעים להערה, ואם כן, זה לוקח גם אלפי מחזורי חיים, אם בכלל. ואז אנחנו הולכים בדרך לומדים ולומדים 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 ולומדים, אבל בלי באמת איזושהי תחושה אמיתית של זה הולך להתגלות. כי כאילו את התחושה הזאת באיזשהו מקום ויתרנו עליה. היא לא אצלנו. היא רק אצל מי שהולך להיות נזיר 24/7 אולי. גר בהימאליה באיזה מערה. וזה מעכב. והסיבה שאנחנו לומדים את הסוטרה הזאת, זה כדי לראות בדיוק את ההפך הגמור. הוא אומר פה, זה מניוסקריפט, זה manual לכל אחד שיכול לקחת את זה ולממש את זה. אחרת מה הטעם לקרוא את זה אם זה לא בר מימוש? סתם, אקדמי. זה בר מימוש. בשבילי זה בר מימוש. אני מציע לכם להסתכל על זה כעל בר מימוש. אם זה לא היה בר מימוש, לא הייתי מקריא לכם את זה, ויושבים פה כל השיעורים האלה אתה ומדברים יכול על זה. לתת דוגמה למימוש? בוודאי. שבי יאללה, בוא נלך בשקט, לדוגמאות. ושבי בשקט, תכף נעשה את זה, ונשחרר מהמילים, מהמושגים. כן? ככה משתחררים ממושגים, לא בלדבר על מושגים. אנחנו קודם כל כן מדברים על זה, אמרנו כבר מקודם, קודם כל, לקרוא את זה, להרגיש את האנרגיה שמגיעה מהדבר הזה, אבל באיזשהו שלב צריך לשחרר את זה, ולהעמיק את הנקודה הזאת, שאיפה שאנחנו, זו אשליה.
זה שאנחנו אומרים שזו אשליה, זה לא יתפוגג, אבל נוכל להיות בתוך האשליה ב-easy going. זה קצת כמו מישהו שנמצא בחלום, ופתאום מבין, הוא אומר, וואלה, רגע, רגע, אני בחלום. הוא לא מיד מתעורר, הוא עדיין בחלום, אבל הוא כבר לא מפחד מהזאבים שרודפים אחריו. ההפך, הוא עושה להם בו, והם בורחים. זה המימוש. להפנים את זה. זה עונה, דפנה. חשוב לי כאילו שזה יהיה ברור. כמה שאפשר שזה יהיה ברור. בראש ובראשונה זה לקבל את זה. את יודעת מה, אני קצת, כי אנחנו עוד לא נמצאים פה, אבל אני כן אני חושב קופץ שזה רגע בדיוק קדימה. הפסקה לפני האחרונה. לפני האחרונה, איפה? זה? אני חושב שבדיוק, לא, איפה שהגענו, לאי לכך. אז רגע, עוד לא הגענו לזה, כי אני רוצה עוד להשלים את המשפט האחרון כאן, אבל בדיוק זה. אי לכך, לכן אמרתי, אני קופץ משפט קדימה, כן? אי לכך, שריפוטרה, בזכות אי ההשגה, זה מילת המפתח. בואו ניקח את זה. ומי שנסמכו על החוכמה השלמה, שזה בעצם הסוטרה הזאת, במילים אחרות, מי שנסמכו. האם את סומכת על זה? האם אנחנו סומכים על זה? שמה שכתוב פה זה נכון ובר מימוש. עוד לפני שאנחנו יודעים איך. סומכים על זה ב100%. ב100%. שזה נכון ובר מימוש. שני הדברים. כי אנחנו קוראים לזה נכון, אבל לא בשבילי. לא בר מימוש בשבילי. נכון למישהו אחר. זה נכון, אבל לא בחיים האלה. לא עכשיו. לא היום. לא, אני אומר, נכון ובר מימוש. לא, אבל אני לא יודע איך. לא, עזוב רגע איך. כי נכון, יש פה איזה טריק לפצח, אבל האם זה נכון? מה שכתוב פה, וזה בר מימוש, אני יכול להמשיך לקרוא את זה עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, זה קצת כמו מין... איפה אתה רואה פה בר מימוש בתוך הסוטרה? בזכות אי ההשגה ומי שנסמכו על החוכמה השלמה, מוסרת מכשלת התודעה של הבודיסטוות. זה הבר מימוש. אוקיי, אוקיי. כן, כן, כן. מי שנסמכו על החוכמה, ושבעצם יש פה 10. יש פה את כן? התוצאה כבר, כן. כל הפסקה הזאת היא פסקת התוצאה. כן, כן. משום נכון. שלתודעתם אין כל מכשלה, הם אינם מפחדים. אני לא רוצה להקדים את המאוחר, כי יש פה עוד איזה שני דברים פה להשלים, אבל זה פה, זה בדיוק פה. יש פה הבטחה. הסוטרה באה עם הבטחה. זה כמו מגיעים מניואל של משהו, ואומר, תעשה ככה, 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 אני מבטיח לך שהשטיחים יהיו נקיים. תפעיל את השואב אבק, ככה, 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 לפי הוראות היצרן, תקבל שטיחים נקיים. יש פה הבטחה. אפשר להסביר את זה גם, הבודהיזם הטיבטי, לא זוכרת בדיוק איפה למדנו את זה, אני עושה את זה ביוגה, עם התלמידים שלי שאני מביאה להם כל פעם נושא, אני עושה את זה גם, אני מכניסה כאילו חלק מדיטטיבי בזה, ואני משתמשת בקונספט הזה, שלמדנו, אני לא זוכרת איפה, שקוראים לזה מיקוד בתוצאה. זאת אומרת, נגיד, זה דומה קצת, אתה אומר, אוקיי, בוא נראה, תחשוב רגע מה כמיהת הלב שלך. אז נגיד, כמיהת הלב שלי זה להיות תמיד נגיד, להתמלא באהבה. עכשיו, זה כמיהת הלב, אני כרגע לא מלאה תמיד באהבה, ואני רוצה ממש להיות כל הזמן מלאה באהבה, זה רק דוגמה. ואז מה שעושים, אומרים, אוקיי, עכשיו תשבי רגע בשקט, תדמייני שזה קרה.
מהמם. תדמייני שזה קרה. ומה שהשיעור הוא, שאני זוכרת שהסבירו לנו, שברגע שאתה מדמיין שזה קרה, כאילו כבר יצרת את זה באיזשהו מקום, ואז זה יקרה יותר מהר, כי כבר זרעת את הזרעים וכבר יצרת את זה בתודעה שלך. וגם אתה שואל, אוקיי, תדמייני עכשיו, הנה את יושבת, תדמייני, הנה את במצב הזה שביקשת, זה קורה, איך את מרגישה, מה התחושות, איך הגוף, מנסים ממש לעשות את המימוש של זה, להרגיש את זה, לחוות את זה, זאת המילה, לחוות את זה. ואז מה שהם אומרים, שברגע שאתה עושה את זה, ומשתמשים בדמיון, זה אחר כך נורא קל, כי כאילו כבר יצרת את זה, בעצם יצרת את זה, זה לא כאילו, יצרת את זה. זה סוג של מיקוד בתוצאה, שיצרת אותו. אז אני מתחבר מאוד למה שאת אומרת, זה נכון. עכשיו בוא ניקח את זה אפילו עוד צעד קדימה. את מה שאמרת עוד צעד קדימה. למה? כי את בעצם מה את אומרת? את אומרת, בוא נדמיין את התוצאה שעדיין לא קיימת, והתהליכים המנטליים, עצם זה שאני מדמיין, ויש אומרים שזה גם נכון, כן, מחקרית בדקו, שהמוח לא מבדיל בין מציאות לבין דמיון, בשבילו זה הכל אותו דבר, ואז לאט לאט המציאות בעצם תיבנה לכדי מה שקודם היה דמיון. נכון. מצוין. עכשיו נרחיק לכת עוד קצת עם הרעיון הזה, מהכיוון ההפוך, שהוא היותר עוצמתי. הוא דומה, אפשר להסתכל איך מסתכלים עליו, אבל הוא יותר עוצמתי. הוא בעצם אומר, שנייה רגע, ניקח את הדוגמה שאת אמרת, מה אמרת? אני רוצה יותר אהבה, אני רוצה נכון? להיות מלאה באהבה. מלאה באהבה. אני אומר ככה, שנייה רגע. האמת היא שאני כבר עכשיו מלא באהבה, לא מדמיין שאני מלא באהבה. לא אני בלי אהבה ומדמיין, רגע בוא נעשה ויזואליזיישן, איך זה יהיה כשאני אהיה מלא באהבה. לא, אני כבר מלא באהבה, מלא אנשים אוהבים אותי, כל יום, כל היום, משום מה, בדרך מעוותת כלשהי, שאני עוד לא מבין למה, אני לא רואה את זה. זו האמת. אני עטוף ומלא באהבה מכל הכיוונים, ומשום מה, בדרך מוזרה, שאני עוד לא מבין מהי, אני לא מצליח לראות את זה. את מבינה את ההבדל? אתם מבינים את ההבדל בכיוון של ההסתכלות? בעצם מה שאני זורע, זה לא שאני עכשיו שואף למשהו שלא קיים, ובעזרת איזה טריקים של אוטוסוגסטיה, בסוף זה יתממש. הפוך! מה שקורה עכשיו זה שישנה איזושהי אשליה שמונעת ממני לראות שזה כבר קיים, כל הזמן היה קיים. נכון, אבל אתה יודע, לגבי האוטוסוגסטיה, שתמיד כשמדברים על זה, תמיד עולה האישיו של האוטוסוגסטיה. אז מה שהם אומרים, תקשיבו, כולנו כל הזמן באוטוסוגסטיה. נכון. אני לא אומר anyway, אוטוסוגסטיה כדבר גרע, אוטוסוגסטיה פועלת. לגמרי. אבל אני אומר, בוא נעצים את זה יותר. אני יודע שאני מואר, ואתם מוארים. כל בני האדם, כל היצורים באשר הם מוארים. באיזה מובן הם מוארים? לא שהם אנשים איזה מיוחדים עם מילה על הראש. כולנו ריקים מקיום עצמי, זו הערה. תחפש את עצמך עד מחר ולא תמצא. איפה? מי זה האני הזה? מי זה אני? מי זה אני כאינדיבידואל? זה הנקודה. מי אני כאינדיבידואל שנפרד מכל השאר? לא יכול למצוא אחד כזה. חיפשתי אותו שנים. לא מצליח למצוא אחד כזה. הגעתי למסקנה המתבקשת שאין מה לחפש, ואני לא יכול לדעת את זה. והמסקנה העוד מתבקשת היא שאם ככה, אין שום הבדל בין איזה משהו אינדיבידואל כלשהו שלא קיים, לבין כל השאר. ולכן, מכיוון שכן יש חוויית קיום,
אז אני בהכרח הכל. כל מה שיש זה אני. זה מה שאומר מהראג', שאולי יום אחד עוד נחזור אליו. אני הוא זה. זה הזה. כל הזה. עכשיו, אפשר להגיד את זה כאיזשהו, נקרא לזה תרגיל מילולי כלשהו, כי אבי אמר לדקלם, אז נדקלם את זה, אבל שנייה אחרי זה אני לא מאמין בזה. אני נוטש את זה בסדר, זה מין משהו שעושים בשיעור כזה, אבל אני לא באמת מאמין בזה. אני מאמין בזה. אני חי את זה. כל יום, כל היום, מרגע שאני מתעורר עד רגע שאני הולך לישון. באמונה שלמה, מוחלטת, חד משמעית ובלתי ניתנת לערעור. זו המציאות האמיתית. כל השאר זה איזשהו מין סוג של חלום מציאותי. סוג של, אני קורא לזה סוג של. באיזה מובן זה חלום? משהו כזה שהוא זורם ומשתנה כל הזמן, והוא לא יציב, וכל רגע משהו אחר, ובתוך זה יש דברים שמשתנים יותר מהר, ויש דברים שמשתנים יותר לאט. בין הדברים שמשתנים יותר לאט, זה איזושהי אשליה של דמות, שקוראים לה אבי, ויש לה תפקיד, ויש לה תכונות, והיא חיה בעולם, ואני לא מתנגד כי אני נזכר שאין מי שיתנגד. מי יתנגד? אין אני בשביל להתנגד לזה. אז יש זרימה של הדבר הזה שהיא מתנהלת באופן טבעי כמו שהיא מתנהלת. ואני חופשי מכל הדבר הזה. לא מזה. אני חופשי מאיזה רעיון שאני מישהו. שצריך לנהל את זה, שצריך להיות מוטרד מזה, שצריך להאיץ את זה, שצריך לבטל את זה, שצריך להבין את זה. זה כנראה זה המושג של לשהות בחוכמה. גם אם כן, זה עוד צורה שהיא ריקות. זה עוד רעיון שנמצא בתוך המסגרת של האשליה. לא, אני אומרת שברגע שזה קורה, זה בעצם חוויה של שהייה בחוכמה. אני מבין. אז כאילו, אפשר, אני אגיד את מה שאמרת בצורה טיפה אחרת, כן? אז לאור כל מה שאמרתי, אני יכול פתאום להגיד, וואלה, וואלה, בואנה, איזה יופי, לאן הגעת? יש מצב אולי שאתה מואר. עכשיו, אם אני אתחיל לחשוב שהמחשבה הזאת של אני אבי מואר, היא האמת, אכלתי אותה, כי נכון. איבדתי את זה. אתה יודע מה האנטידוט של זה? מה שומר עליך מזה? שאתה בעצם, הרעיון הוא ללכת בעולם ולחשוב שכל מי שאתה פוגש הוא מואר, הוא בודה, ואתה עוד האידיוט האחרון, שאתה לא אתה אבי, אני, ואני האידיוטית האחרונה שעוד נשארה. לא, למה? למה? זה עכשיו, למה ללכת לזה או לזה? לא, לא יודע, אני לא יודע. לא, אבל אם אתה חושב לא שכל מי יודע. שאתה פוגש הוא בודה, וכל מי אז פתאום אתה רואה שמכל מי שאתה פוגש, לא משנה חוויה, נגיד חיובית או שלילית, אתה מקבל שיעור. אתה אומר, וואו, אם אתה הולך עם מחשבה כזאת, גם זה כל מי שאני במסגרת, פוגש הוא בודה. יש תרגול ג- כזה בבודהיזם הטיבטי. מהיום, כל מי שאתה פוגש, תחשוב שפגשת את הבודה, שהוא בודה. אבל אין הרבה בודה. יש רק בודה אחד, והוא זה. אם אני הוא זה, ואת הוא זה, ואתה הוא זה, ואי הוא זה, ובודה הוא זה, אז יש רק בודה אחד, ויש רק זה אחד. כשאני חושב, כשאני פוגש את יפה ואומר, אני בתרגול כזה של יפה היא בודה, אם אני אחשוב שיפה, האישיות הספציפית שגרה בכפר אס, היא הבודה, זה טעות. מה, יפה היא בודה, כי נתת לזה קיום עצמי? כן. אינדיבידואליסטי בנפרד מהגוף הזה ומכל השאר. לא,
כל מה שאנחנו רואים פה, זה עסק שמשתנה. זז כל הזמן, התרחשות, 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 שאי אפשר לשים על שום דבר את האצבע, כי בעודך מתכוון לשים את האצבע, העסק השתנה. אי אפשר לשים את האצבע על כלום, האצבע משתנה. הרקליטס אמר את זה. אי אפשר לחצות את אותו הנהר פעמיים. הנהר הוא לא אותו נהר, והרגל היא לא אותה רגל. לא סתם שמת ים היום. זה ממחיש את זה הכי טוב. את זה הרבה פעמים שוכחים, כשאומרים את המשפט הזה, אומרים כי הנהר הוא לא אותו נהר, כי המים זרמו שם, אז זה כבר לא אותו מים, אז מהו נהר? זה המים, אבל המים זזו, אז זה לא אותו נהר. אבל את החלק השני, שהוא היותר mind blowing, את זה לא מוסיפים. גם הרגל היא לא אותה הרגל. הרגל הזאת משתנה בדיוק כמו הנהר. לכאורה, בקצב יותר איטי. אבל אני לא יודע אם בקצב יותר איטי, אולי ב-level טיפה אחר. לעין שלנו, הרגל נראית אותו רגל. אבל לאלקטרונים שברגל, הרגל היא מזמן לא אותו רגל. אין אפילו רבע אלקטרון שנשאר באותו מקום מלפני שנייה. רבע. אז זה אותו הרגל או לא אותו הרגל? עכשיו, זה חוזר למה שאמרתי, של עניין של לחיות את זה. זה המימוש, אגב, דפנה, כן? זה הפרקטי. זה לא פילוסופיה, זה הפרקטי. לחיות את זה, לאחוז בזה, ולהאמין בזה, ולראות את זה בכל פסיעה ופסיעה. לתרגל את הראייה הזאת. לא לראות בזה כאיזה משהו של, סבבה, זה טוב בשיעור, אבל אני עדיין בן אדם. זה מעכב. זה מעכב בדיוק כמו שהחבל מעכב את הפיל הגדול. בשנייה הוא יכול לקרוא את זה, בשנייה. אם רק מישהו יספר לו שהוא רק צריך למשוך את הרגל. אתה יודע, אבל מה שיפה הציע מקודם, כל אדם ואדם שאתה פוגש, לראות אותו כבודה, באותו רגע אתה פועל לפי חוק הריקות. זאת אומרת, האדם שהופיע לפניך, זה הבשלה קרמית, אתה לא רואה את ההבשלה הקרמית הזאת, שזה איציק שבא לעצבן אותי, או הבוס שלי שצורח לי באוזניים, אין, כל זה איננו, יש רק אנשים מוארים, זה היישום של הריקות, הבנת הריקות. כן. כן, ובתוספת לזה שזה לא אנשים מוארים, אין אנשים מוארים, זה לא הולך ביחד. אם הם אנשים, אז הם לא מוארים. אם הם מוארים, הם כבר לא אנשים. כן, יש דמות, יש אישיות, יש גוף. מי אמר את זה? אני אומר את זה. ישויות, ישויות. יש אנשים שהם יורדים בודיסטוות שהם מוארים שהם יורדים כדי לעזור. למה אתה אומר את זה? הם יודעים שאין בהם ולו גרם אחד של קיום עצמי קבוע. מי הוא האיש? הגוף? מי הוא האיש? אתה אומר ההתנהגות שלו? הם לא אנשים. כן? לא, הם באים בתוך גוף. במובן, הם באים בתוך גוף, באריזה של גוף. הם באים בתוך גוף, בגלל שבקיום הזה של כדור הארץ, זה עולם גם של חומר, ואז לא היינו רואים אותם. ראייה שלנו מוגבלת, אנחנו יכולים לראות בעיקר חומר. אז בגלל זה הם מופיעים בתוך גוף. העיניים, אם אני מחבר את זה לפה, אתם רואים את זה פה? כאן. אין עיניים, אין אוזניים, אין אף, אין לשון, אין גוף ואין שכל. אין גוף. רגע, אז יש גוף או אין גוף? יש גוף, רק אם יש... אין גוף כמו שאנחנו חושבים. בדיוק. אין גוף כמו שאנחנו חושבים. כי זה הכל פרשנויות. זה הכל ריק מקיום עצמי, וכל
לכל תודעה משליכה את זה אחרת. זה כמו, אתה יודע, אפילו דברים נורא פשוטים. סתם, אני הולכת עכשיו, פתאום הגיע לי איזה רעיון, שפעם בהיסטוריה האנושית, אני אוהב את לא השיחה מזמן הזאת היום. אפילו, בקבוצות מסוימות, נגיד להיות שמן, או להיות אישה שמנה, זה היה יפה. נכון, היום זה מכוער. נכון. אז זה הכל תלוי פרשנויות, ותלוי מה יש לך בתודעה. נסיבות, תרבות, נסיבות, מיליון תנאים, נכון, מיליון כי פעם תנאים. היה רעב, ובאמת רק מי שהיה לו בטן, המלכים, היה להם אוכל, אז זה היה וואו, זה היה סמל כן, של שפע, נכון, וכולם באמת היו רזים, כי לא היה אוכל, ואז רזון נחשב לעוני וסבל ומחלות, וכיעור אפילו, מכוער. כן, היום היום הם עושות מיליונים. כל אלה שכמה שהן יותר רזות והולכות על המסלולים, או הן בעיתון של הווג, זה כן. פתאום הכל התהפך. כמו להיות משמעת מש... מים בצבא. פעם משמעת מים בצבא הייתה שאסור לשתות, היום משמעת מים שאתה חייב לשתות. לא יודעת אם אתם יודעים את כן. זה. לא ידעתי היום, שלא היה, שהיה לא לשתות, אז משמעת מים. כן? כן, זה לא היה ידעתי. אסור היה לשתות, הם היו צריכים לצאת, גיסי סיפר לי את זה שהוא 10 שנים מעליי, שהיו כל פעם עוצרים ובודקים, הם היו הולכים 30-40 קילומטרים, כן? וכל פעם המפקד היה עוצר, הם היו צריכים לפתוח את הממיות, והוא היה בודק אם הממיות מלאות, ומי שהממייה שלו הייתה אפילו טיפה יורדת, הוא היה שופכים לו את המים וממלאים את זה בחול. וואי. משהו מזעזע, ובגלל זה הרבה התעלפו וזה, ואז בגלל שהיו הרבה אנשים היו מתעלפים וכל זה, עכשיו המשמעת מים שהם חייבים לשתות, אותו מושג התהפך. בדיוק. אז הכל משתנה. לגמרי. יופי. וואו. איזה שיחה. אני מקווה שאתם רואים בערך, ואני רואה בערך. יופי. אני כן רוצה שנספיק גם להשלים לפחות את הפסקה הזאת, וגם שנספיק לשבת. אז ננסה רגע להשלים, אנחנו פה עצרנו פעם קודמת, קראנו את רובה, שזה בעצם הליבה של הסוטרה. כן, הסוטרה הזאת כאילו אפשר בגדול לחלק אותה לכמה חלקים, מבחינת השתלשלות העניינים. יש את החלק הראשון שבה אבלוקית-שוורה, הבודה יושב מזה, והאבלוקית-שוורה מבין את מה שהוא מבין, ומגיע להבנה, ואז שריפוטרה שואל, ואז יש את שני החלקי התשובה, או יש 3 חלקי תשובה. החלק הראשון, שהוא מדבר על צורה וריקות. החלק השני, שהוא מביא את כל הדוגמאות של צורות, במובן של מושגים בודהיסטיים, מהותיים ומרכזיים, ואחד אחד מפרק אותם לכדי ההבנה שלא רק שתחשוב שאני אומר לך לא יודע, הנה מכונית, אבל בעצם זה לא מכונית, כי יש לה חלקים, לא רק במובן של אתה רואה שמש, אבל זה לא שמש, לא רק במובן הדברים נקרא להם הארציים. אפילו הריקות הזאת לא פוסחת גם על הכלי עצמו, שהוא כאילו הכלי המרכזי של החיים, וזה הדרמה עצמה. התורה עצמה של הבודה, הריקות הזאת מכלה גם את התורה. זה הפואנטה הגדולה פה. אם זה היה רק סיפור של צורה היא ריקות, שמה שאתה רואה, בית זה לא בית, מכונית זה לא מכונית, בן אדם זה לא בן אדם, אז זה היה נחמד, אבל זה היה משאיר את התורה מחוץ. אז אוקיי, אבל התורה היא כן התורה. אז זה היה כאילו משאיר איזה טעם לפגם של אתה עושה פה הפרדה. אז אם אתה עושה הפרדה, אז מה אי שניות פה? אלן ווטס מתאר את זה יפה, הוא אומר, כשאתה מדליק מדורה, ומתחילים להיות גחלים, ואתה רוצה ממש שהם יעקלו את עצמם הרבה הרבה הרבה, אז אתה לוקח מקל,
ואתה בוחש בגחלים, מזיז אותם ממקום למקום ככה, כדי שממש העץ יתפוס אש מכל הכיוונים, אבל באיזשהו שלב שהכל כבר תפס טוב, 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 ואתה לא צריך לערבב את הגחלים, מה אתה עושה עם המקל הזה שערבבת איתו את הגחלים? זורק אני אותו אספר לאש, לנו מה. וגם הוא עולה באש. זו המטאפורה פה. בעצם הדרמה היא לא איזושהי אמת קדושה בפני עצמה, שאנחנו צריכים לזנוח את כל העולם, אבל להחזיק בה כאילו זה דבר קדוש שצריך לאחוז בו עד אין קץ. זה בסך הכל אמצעי מיומן כדי לעזור לנו לפוגג את כל התפיסות שאליהם נולדנו בלית ברירה, זה חלק מהקרמה. אף תינוק לא נולד מואר עם קיבלנו. כל התובנות האלה. לא, נולד בן אדם שאין לו כל כך יכולת להשתלט על מה שקורה פה, והוא כפוי, כמו הפיל הקטן, לחינוך של הסביבה שלו ושל העולם שאליו הוא נולד ושל התנאים שאליו הוא נולד, כפוי. וככה לאט לאט הוא גדל להיות בן אדם שמעוצב על ידי הסביבה שלו. בן אדם נפרד מהעולם, בעולם של דברים וחפצים ואירועים, וזה אני נגד העולם, ויש קושי ויש סבל, ו. ויש כאלה שמתים בתוך העולם הזה, ויש כאלה ברי מזל, שבום נפגשים עם הדף המדהים הזה. שהוא כמו איזה מין חומר ממיס, שלאט לאט ממיס את כל העולם הזה שאליו גדלנו, ולאט לאט ממיס גם אותנו כאיזושהי אישיות יצוקה מדי, וקשיחה מדי, וקצת כמו איזה מין ספרי שמן כזה שממיס את החלודה, ומתחיל שהחלקים יתחילו לזוז. כן, גיא, רוצה להגיד משהו? אני מתחבר גם למקל ולמדיטציה ולאי-מדיטציה. בדיוק, שאתה שורף את בדיוק. המקל שיצרתי איתו את האש, אתה מפסיק לעשות מדיטציה שאתה באי-מדיטציה. בדיוק, בדיוק. זה הכל, אתם מבינים שכאילו כשמחברים את כל המעמודרה וזה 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 וכל הרעיונות, בסוף, בבטם ליין, זה די פשוט. הכל מתנקז פשוט רק צריך לאותם לשרוף כל רעיונות כך הרבה פשוטים. דברים בדרך. זה נכון, זה נכון. יש הרבה מה לשרוף בדרך, בדיוק כמו שאמר אלן ווטס, יש הרבה מים להוציא מהחבית, עוד ועוד ועוד, ואתה אומר, וואי, הנה אתה אומר לעצמך, שנייה, קלטתי שאם אני אוציא כפית ביום, ומדי פעם החבית מתמלאת, אז זה ייקח נצח. אני רתום לעניין הזה, חבל על הזמן, אני מתפטר מהעבודה, ואני עובד בלהוציא כפיות כל היום, כל היום, כל היום. ואז אתה פתאום אומר, בוא'נה, זה נראה שיש התקדמות פה, יש התקדמות. יש התקדמות, אני כבר בחצי חבית, עד שיום אחד פתאום אתה מפסיק, איכשהו, התחתית נופלת, וטרח, כל המים נופלים ברגע. ואתה אומר, וואי, לא הייתי צריך להוציא כפית, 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 אבל לא הייתה ברירה. לא, לא ומהסיבה הייתי. הזאת הייתי צריך להוציא כפית, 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 כפית. כדי להגיע לרגע הזה, שבו אני מבין שלא הייתי צריך להוציא כפית כפית. אין ברירה, זה הדרך, זו הדרך. אז פה בפסקה הזאת בעצם לוקח אבל לוקית שברה, רעיון, מושג מהבודהיזם, ובעצם אומר גם זה מושג וגם הוא ריק. המושג הראשון, בריקות אין צורה, אין תחושות, אין תפיסות, אין נטיות קודמות ואין הכרות, נקודה. כל פעם שיש נקודה זה כאילו מושג מסוים. נקודה. מה זה פה? חמשת המצרפים. אחר כך יש לנו, אין עיניים, אין אוזניים, אין לשון, אין גוף, ואין שכל, אלה חמשת החושים. הקשר שלנו לעולם הוא חמשת החושים. אחר כך
אין צבע, אין קול, אין ריח, אין טעם, אין מוחש ואין מושג. אלו חמשת מושאי או ששת מושאי החושים. הדברים שהחושים צורכים. בעצם העולם, אני רציתי להגיד אמיתי, אבל אמיתי בתוך מסגרת האשליה. העולם בנוי בעצם מחושים, בלי חושים אין עולם, נכון? לא היינו פה, לא היינו יודעים שאנחנו פה, לא היה שום מושג ושום כלום. כל מה שיש לנו על הבנת העולם מגיע דרך החושים שלנו. אז העולם בנוי מהחושים בהכרח, מצד שני הוא בנוי ממושאי החושים. מאיפה הם מגיעים אני לא יודע, כי אני רק יודע שאני מקבל אותם דרך החושים. אז אני אפילו לא יודע, אולי זה המצאה של החושים? אני לא יודע. זה רק אשליה שהם מגיעים מבחוץ והם נפרדים מהחושים. ולכן יש את המושג השלישי, לאור זה שאני לא יודע אם יש הפרדה או אין הפרדה בין החוש למושא החושים. בין הלשון לבין הטעם, אני לא יודע אם יש הפרדה באמת, ולכן שניהם כבולים ביחד בתוך המושג השלישי שנקרא תחום החושים. כן? ואז יש לנו תחום העין, תחום האוזן, תחום האף, תחום הלשון, תחום הגוף ותחומי ההכרה. אז הנה יש לנו פה עוד מודל, חוש, מושא חושים, שניהם מחוברים ביחד דרך תחום החושים. אפשר להגיד את זה גם מצד שני, יש את תחום החושים, ובתוכו באופן סמנטי אפשר לדבר על חוש ומושא. אבל זה רק סמנטיקה, זה לא מציאות מופרדת אמיתית. עברנו את זה, גם זה לא קיים. אגב, מה זה המודל הזה של תחום החושים? זה נגרג'ונה, מדיאמיקה, אנליטיקה של הבודהיזם, שבעצם עושה את כל ההפרדות האלה ומנסה להבין איפה נמצא, זה המהות של כל המדיאמיקה, מנסה להבין איפה נמצא מהות הדבר, של כל דבר. לאט לאט, בסוף הוא מגיע למסקנה, הוא יודע את זה מראש, הוא מוביל אותנו, נקרא לזה, למסקנה שאין שום דבר שיש לו אה, אה, נו, קיום עצמי. קיום עצמי בלתי משתנה. בדיוק, קיום עצמי בלתי משתנה, אין. והוא הולך איתנו ספר שלם, ועובר מפה ומפה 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 ומפה, ולא משנה מאיפה הוא אומר, אתה רוצה לתקוף את זה מפה, נתקוף מפה. אתה רוצה לתקוף מפה, נתקוף מפה. אתה רוצה מהסיבה, מהתוצאה, מהקשר ביניהם, מהחוש, מהמושא החושים, אין הפרדה, יש הפרדה, לא משנה איך נתקוף את זה, כל הזמן מגיעים למסקנה שאנחנו לא יודעים איפה מהות הדבר נמצא. וזה המסקנה של מדיאמיקה, וזה המודל שאיתו הוא משתמש. אין ידיעה שגויה ואין הכחדת הידיעה השגויה, וכך לגבי המבנים המנטליים, התודעה, השם, הצורה, ששת החושים, המגע, התחושות, הצמאון והתשוקה וההיאחזות, ההתהוות והלידה, אין הזדקנות ומוות ואין הכחדת ההזדקנות והמוות, נקודה. מה זה? 12 החוליות של ההתהוות המותנית. חתיכת מודל, גם של נגרג'ונה. 12 החוליות של ההתהוות המותנית. הוא קודם בונה את המודל, אמרנו, אנחנו קודם לומדים ואז מבטלים את הלמידה. אז הוא קודם בונה את המודל, כי הוא מנסה, הוא אומר, אתה רוצה דרך הבורות נתחיל? בוא נתחיל. אתה רוצה דרך זה? אתה רוצה דרך זה? אתה רוצה דרך זה? בוא נבדוק כל חלק, נראה שגם פה לא נמצא, אולי זה בתשוקה, אולי זה בבורות, המהות הבלתי משתנה, לא נמצא בשום מקום. גם כל אלה ריקים מקיום עצמי. ולבסוף הוא מגיע לגולת הכותרת, ליהלום שבכתר, הלא הם ארבעת האמיתות הנאצלות, שאיתם פתח הבודה או סיבב פעם ראשונה את הגלגל. הראשונה, אין סבל. סליחה, לא, הוא התחיל מיש סבל. עכשיו הוא אומר אין. יש סבל. החיים, או אולי בוא נגיד את המשפט המלא שאמר הבודה, האמת הנאצלת הראשונה, החיים או המציאות כפי שאנחנו בני אדם תופסים אותה, היא סבל. נרצה או לא נרצה, נסבול.
אבל יחד עם זה, יש מקור, יש סיבה לדבר הזה, זה לא ככה וזהו. אם זה היה ככה וזהו, אז מה נעשה עם זה? נסבול וגמרנו. לא, לא, יש בשורה. יש מקור לדבר הזה, יש סיבה לדבר הזה. ולא רק שיש סיבה לדבר הזה, אגב הסיבה, אומר הבודה, היא פה. זה המקום שממנו מתחיל 12 החוליות. איפה זה התחלה? בלה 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 בלה. ידיעה שגויה. זה המקור לסבל. אם הבורות. זה מתחיל בידיעה שגויה, ורץ רץ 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 עד התהוות ולידה, ואז זקנה ומוות, שכאן נמצא הסבל, בין לידה למוות, לידה, הזדקנות ומוות ומחלות וכל אלה, בעצם הסיבה לזה זו ידיעה שגויה, או בורות. זה נובע זה. יש מקור לסבל. אנחנו עדיין במה שאמר הבודה בהתחלה, תכף אנחנו נבטל את זה. יש מקור לסבל. המקור לסבל זה בורות. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאנחנו לא מבינים נכון את החוויה שלנו. זה קצת מתחבר למה שאמרתי קודם. אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו בני אדם שמנסים ללכת אל ההערה. זו תפיסה שגויה של החיים. התפיסה הנכונה של החיים זה אנחנו אישויות מוארות שמנסות להבין איך באופן אשלייתי אנחנו לא רואים את זה. אז יש מקור לסבל וזו הבורות. ההסתכלות ההפוכה הזאת, המוטעת הזאת. ועוד בשורה, יש מקור, יכולים להגיד יש מקור, אבל אתה לא יכול לגשת אליו, אתה לא יכול לעשות איתו כלום. יש מקור, אבל זה מחוץ להישג ידך. תשובה, לא ולא. יש אפשרות להכחיד את הדבר הזה, יש אפשרות להכחיד את הבורות. ובהכרח לא להכחיד את הסבל. ולבסוף, בוא גם אני אגיד לך מה הדרך. מה הדרך? הדרך היא הדרך בעלת 8 הנתיבים, הלא היא הדרמה, התורה הבודהיסטית. אלה 4 האמיתות שכשהבודה הגיע להערה ופגש את 5 החברים הראשונים שלו, התלמידים שלו אחר כך, בא ואמר להם את הדברים האלה. החיים כמו שאנחנו תופסים אותם עם סבל, יש מקור לסבל, זה הבורות, יש אפשרות להכחיד את הסבל, ויש דרך, בוא אני אגלה לכם מהי הדרך. ועל זה, על 4 האלה, משם מתחיל כל הבודהיזם. בעצם הבודהיזם זה הדרך. המספר 4 זה הדרך. זה ההבטחה הגדולה של הקודמים. יש דרך, ומפה סוטרות שלמות, תורות שלמות, מודלים שלמים, ומה לא. בא ואומר אבלוקiteshvara, אין סבל. זאת אשליה. תנסה לחפש את הסבל, אתה תמצא את עצמך בתוך בליל של דברים משתנים ללא הרף, ללא שום דבר קבוע ובלתי משתנה שאפשר לקרוא לו סבל. זה רק עוד מושג שהוא ריק מקיום עצמי. הוא נמצא רק באזור האשליה. אתה יכול להגיד שיש אשליה של סבל, אבל לא שיש סבל. ובהכרח אם אין סבל, אז גם אין מקור לסבל, כי הם נגזרים אחד מהשני. ואם אין מקור לסבל, גם לא צריך להכחיד אותו. על אף שיש את האמירה שאומרת שאם המחלה היא דמיונית, והחולה הוא דמיוני, התרופה גם היא דמיונית, אבל דרושה. במסגרת כל הדמיון הזה, דרושה תרופה, אבל גם היא דמיונית, והחולה דמיוני, והמחלה דמיונית. ואין גם דרך. כי אם אין את כל זה, אז מה צריך דרך? מה זה אומר שאין דרך? זה אומר, אפשר להגיד את זה ככה,
מהי הדרך הכי קצרה לאיפה שאתה נמצא עכשיו? את במיוט, יפעת. לא לזוז. זו שם. התשובה לשאלה? זו התשובה לשאלה, לא לזוז, אבל לא לזוז זה דרך? אתה שם. לא, אתה שם. אין דרך. אז אין התשובה דרך. הנכונה היא, אין דרך זה להגיע לאיפה דרך. שאתה נמצא. עכשיו, אם תחשבו על זה מילולית, זה קצת מוזר, כאילו, רגע, אבל אני כבר פה, אז איך אין דרך להגיע לאיפה שאני בו? לא איך הגעת? דרושה דרך, לא דרושה דרך. אין דרך ולא כבר דרושה מואר. דרך. הכל נמצא. הכל פה. הכל כבר פה, הכל כבר במקום, הכל כבר קרה. אין דרך ולא דרושה דרך. אבל מרגיש לי שאני לא איפה שאני. אתם מכירים את האנשים שמחפשים את עצמם? סוג של, נכון? כל חיפוש רוחני זה סוג של לחפש את עצמי. שזה אבל אני ביטוי פה. יפה. כן. זה ביטוי יפה, אבל אתה אומר, מה זה הדבר הזה לחפש? איך יכול להיות, אם אתה לא יודע איפה, איך אתה יודע? איך מי שמחפש יודע, אני אפילו לא יודע מה לשאול. זה כמו תחפש אותי אם אני בשירותים. אבל אנחנו יכולים לחיות באיזה אשליה כזאת של, אני בתהליך של חיפוש עצמי. מה קורה איתך? אני חזרתי בתשובה, אני נכנסתי לבודהיזם, אני בתהליך של חיפוש עצמי. יש פה איזה באג, לוגי. אתה מתחיל לא טוב. חביבי, אתה מתחיל לא טוב. אתה תלך לאיבוד ככה. אתה תתחיל לבסס את האשליה שיש דרך להגיע לאיפה שאתה נמצא. זה אסון. זה דרך אינסופית. אז מה קורה לבן אדם כזה? הוא הולך והוא הולך והוא הולך והוא הולך והוא אף פעם לא מגיע, כי אף דרך היא לא באמת הדרך של להגיע לאיפה שהוא נמצא. הוא הולך בדרכים אחרות, לא יודע, הוא הולך לאיבוד. אבל הוא הולך והוא הולך והוא הולך והוא הולך, שנים שהוא הולך. אבל אם מישהו היה אומר לו, חביבי, רגע, רגע, יש טעות יסודית באיך שאתה מסתכל על הדברים. אז הוא אומר, אז מה לעשות? קודם כל, אין לך לאן ללכת, קודם כל תעצור. קודם כל תעצור. עצור! אבל אני לא יודע איפה אני. תראה, אתה פה, אני מבין שאתה לא חווה את זה שאתה פה, אני אומר לך, אתה פה, קודם כל עצור, תנשום עמוק, ותנסה להבין למה אתה לא רואה שאתה פה. אם כבר, את זה מה שתעשה. תהיה בשקט, תן לכל הבאז הזה של החיפוש בתוכך להירגע. אולי לאט לאט כשהעסק יירגע, משהו יעלה ופתאום תראה את האמת. איך בדיוק אני קשה לי להגיד, כי זה כבר תהליכים מאוד עדינים, אבל שב רגע בשקט ומשהו יעלה. אז ככה מסתיימת הפסקה הזאת. אין ידיעה, אין השגה ואין אי השגה. אם חשבתם שאם אין השגה אז יש אי השגה, אז אין ואין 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 ואין. שחרר. במילים אחרות, אם אני הייתי כותב פה בסוף, די, שחרר. אפשר להבין את זה רגע, טוב. אז אתה מתכוון שאני אמור לשחרר? לא, שחרר. כן, סליחה, יפה. כן. אני אומרת שבפסקה הזאת יש דוגמה יפה איך להבין את זה שאין זה ואין זה ואין זה. אז יש כזה שיעור נחמד על שאין סבל. נגיד אתה מקבל מכה ביד וזה כואב. נגיד שנינו מקבלים מכה ביד מאותו ברזל. ואני אומר איי איי איי, ואתה מה קורה? ואתה לא עושה איי איי איי. כן, לא עושה דרמה. ואני אומרת וואי זה כואב, וואי זה נורא. ואז שואלים אותך ואתה אומר לא יודע, לא ממש מרגיש את זה. זאת אומרת סבל זה פרשנות. הכאב הוא כאב, כעובדה.
כן, גם הוא פגע, לא אותו, גם הוא לא אותו דבר, יש ביולוגיה, יש זה, אני אחד כן, יותר, אבל בוא נגיד, יש עובדה כן, שהייתה מכה, נניח, כן, או נגיד הייתה מכה. נחתכה אצבע, או שזה מדמם. בוא כן, נגיד, זו עובדה מסוימת. אחר כך, כן, איך אתה מקבל את זה ומפרשן את זה, זה ממש נכון. כן, מישהו אחד יכול להגיד, רואים את זה הרבה, מה שנקרא בתי החולים מלאים בזה. לא רק אנשים, זה, נושא של מוות, לך לטיבטי, תראה איך הוא מקבל את הנושא של המוות, נכון, נכון. ותלך למישהו מערבי שצריך להיפרד מסבתא או מאבא או ממישהו, איך, נכון. כמה סובלים. וגם אפילו עכשיו, שנופלים במלחמות, אנשים אומרים, וואי, אני בשוק. לא, סליחה, שלא תחשבו שאני צינית, אני בעצמי באה ממשפחה שכולה, צבאית לצערי. אני אומרת, מה אתה בשוק? אמרתי לעצמי, מה היית בשוק כל כך? מה היית בשוק? על עצמי אני אומרת. הוא הלך לצבא, הוא היה קרבי, הוא היה בקו הראשון, יש סיכוי שהוא ייהרג. אנחנו לא עושים את החיבור הזה. זה נכון. מה יש להיות בשוק? זה כל כך הגיוני שזה יכול לקרות. אם מישהו מתגייס לצבא, מחזיק נשק שהורג, הולך לקו הראשון, וכל הזמן אנחנו שומעים, וואי, אני בשוק, אני בשוק. אני לא אומרת, לא חלילה שאני צינית או מבקרת את האנשים השכולים, אבל אני פתאום הסתכלתי על זה מהצד, וכאילו לא לוקחים את זה בכלל בחשבון, ודווקא ההיגיון הוא, זה בכלל נס שמישהו היה שם ויוצא בחיים, זה השוק בעצם, ולא ההפך שמישהו מת במקום של מלחמה. אז זה הכל בדרך כלל, כן. איך שאתה השוק, מפרש את הדברים. ובדיוק זה, אבל השוק מגיע אם אם זה מגיע לך בהפתעה, בדיוק, ולא בגלל ישבת הבור. קודם כדי לחשוב על זה קצת לעומק. אני ממש נכון, מתנצלת, אבל יש כן, פה כלבה שמשגעת אותי ורוצה לצאת, ובוכה בוכה, אז אני אם חייבת היא לסיים. בוכה, תודה רבה. צריך ללכת. סליחה שאני פורשת באמצע. בסדר גמור. ביי דפנה. כן, ביי. באמצע אנחנו לא, אנחנו בסוף, אבל כן. יפה, יפה, וואו. הייתה פגישה סוערת. למסגר אותה. מה? אני אומרת למסגר את היא מוקלטת, הפגישה הזאת. מוקלטת, מוקלטת, כן, כן, לגמרי. כן, מסגרת. עם כוכבית. יפה. אז יופי. אנחנו ב9:04. מה הייתם רוצים? לשבת 10 דקות או לפרוש? לשבת? לשבת, כן. אני הייתי רוצה. כן? יאללה. אז מה איתך? מתי יש לך יום עבודה? אני איתכם, הוא יחכה. כן? יופי. מעולה. אז אני שם לנו 10 דקות כדי לתת לתרופה לחלחל, נכון? יופי. נוריד לנו את זה. אז מיד אחרי שיח כזה, צריך לשים לב איפה יש תנועה מהירה מדי בגוף, בדעת, בגוף, יש משהו. גם אם זה נראה שרק קצת דיברנו, משהו מבעבע. לזהות את המבעבע הזה. ברגע שמזהים אותו, הוא נרגע. אם לא מזהים, הוא ממשיך. אז אנחנו בשלב המדיטציה, לפני האי-מדיטציה. חשוב לא לדלג על שלב המדיטציה, גם כשאנחנו כאלה חכמים שאנחנו צריכים להגיע לאי המדיטציה, אז אי אפשר לדלג על השלבים. אפשר לקחת נשימה עמוקה, לשחרר ולראות איך הנשימה ושאיפה ונשיפה מרגיעים את הגוף, מרגיעים את הדעת, מרפים. שים לב שאנחנו עוברים דרך ההרפייה, להוריד הילוך.
עסקנו הרבה בדברים אינטלקטואליים, אז הראש פעיל, פנים, עיניים, מצח, עורף, קודקוד, כל האזורים האלה של הראש, המוח היה פעיל, שים לב, לפעמים זה כל כך קרוב אלינו הראש והפנים, שאנחנו מפספסים מלהרפות אותם.
יופי. תודה, אבי. שיהיה לנו אחלה שבוע, מהמם, תודה רבה, מהנה, אבי. וואי, היה שיעור באמת מיוחד. זכותכם. כן, יופי. אני תודה. אשלח את ההקלטה, תראו אותה, אם תרצו. תודה רבה רבה. ביי ביי, ביי. להתראות. להתראות.